משהו ממני ילך איתך לכל מקום. משהו מהם הולך איתך כל הזמן. זה אף פעם לא נגמר. שמי אברהם הראל, אבא של מתן הראל. אני מתן הראל, כאן עם הצוות לוחמים שלי. נולדתי באוסטריה, עיר וינה. ב-42 התחילו כבר לסוף את היהודים, ואבא שלי היה ביניהם. הלכנו עם טלאי צהוב, כמו כל יהודי שם, ואני מאוד התפארתי שיכולתי ללכת עם הטלאי, זה היה משהו בשבילי. קמיל טייטחן, הוא היה חייל שירד למחתרת. הגענו לקמיל, שלוש משפחות היינו. איזה יום בערך אחד, שומעים דפיקות בדלת, רצתי דרך הסלון. פתאום הרגשתי מישהו תופס אותי, רציתי החוצה, זה היה קמיל, וזרק אותי לשכנים. ולמוחרת לקחו אותי לבריסל, השכן שלי, היינו חברים מאוד טובים, הסתרנו אחד מהשני שאנחנו יהודים. יצאנו מכל העסק הזה בנס. השונים עשו את שלהם, אני בינתיים הקמתי משפחה ונולדו לי ארבעה בנות. פרק ב' שהתחתנתי, נולד לנו מתן. זה היה שמחה גדולה. הנקמה שלי הכי גדולה זה שיש לי 15 נכדים ומתן כמובן. אתה יכול להבין את האנשים שחזרו לארץ ולא דיברו על זה במשך שנים? מתן היחידי שפתחתי את כל הנושא לפניו. יגיע היום שהכותרת בעיתון תהיה השורד שואה האחרון נפטר, ואני רוצה שכמה שיותר אנשים יכירו את הסיפורים, את הסיפור של אבא שלי וסיפורים של שורדי שואה אחרים. חלק מהבחירה שלי לצאת קצונה הייתה באמת גם מהבחינה האישית יותר, של להמשיך את המורשת בעצם, להגן על המדינה שהמשפחה שלו והוא נלחמו עליה. אני זוכר שאפילו שהיינו בני 18 כבר, והיינו בוגרים והיינו חיילים, זה משהו עדיין שאתה לא, אתה לא מסוגל להבין אותו, להכיל אותו מעבר לאיזשהו סיפור שהוא נוגע לך ללב. לקחת את אחותך, בת 3, ואני מיד מדמיין את הילדים שלי ואני מנסה להבין באיזה מציאות חיים ואיזה בגרות יש על מנת באמת ילד בן 8.5 שידע לקחת את אחותו, לקפוץ מהחלון וללכת אל הלא נודע. את השיר הזה שאני אשיר עכשיו שרתי שנה שעברה במצעד החיים באושוויץ. ממש מול שער הכניסה למחנה, ליד המשרפות שהופגזו ממש כמה מטרים מאיפה שמוקמה הבמה. וזה הרגע מאוד סוריאליסטי. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. והיא שעמדה לאבותינו, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותינו, עמד עלינו לחלותינו. והקדוש ברוך הוא מצילנו, והקדוש ברוך הוא יצילנו מידם. והיא שעמדה לאבותינו. תודה רבה לך. איפה? שתהיה בריא. תודה רבה לך. ואתם תשמרו על עצמכם. לדור הבא. לדור הבא.